היי אביבאדי, שלום, ילד של אבא, danced by אלי סגל and יוסי מיארה, he's a new choreography, good luck. Face to the center, we have three parts, יש לנו שלושה חלקים, אנחנו עושים עברית אנגלית. Let's start on the right, face to the center, open, cross, and cha-cha-cha, half turn, from here, left and right, right and left, close, and then open behind, open forward, 7 and 8. The same steps with your left. Open, cross, turn to the center, and then open, close with your hands. Open behind, open forward, 7 and 8. From here, up and down. עכשיו אנחנו נעשה את זה בעברית. פתח סקל, חלק ראשון. פתח סקל. צעדת חילוף בימין גב למרכז. עם אצבע הצרדה סוגרים מצד אל צד, ובשמאל הצידה לאחור, הצידה לפנים. בשמאל אותו דבר, פתח סקל, חוזרים צעדת חילוף פנים למרכז, פתח סגור, פתח סגור, הצידה מאחור, הצידה מלפנים, ואנחנו עולים בימין וחוזרים לשמאל. זה חלק ראשון שנרקד פעמיים, אנחנו עוברים לחלק השני. Second part, with your right, cha-cha-cha on your right, right shoulder on the line, with your left the same, from here face to the center. Full turn to your right and full turn to your left. From here, you're talking about the ilan, the tree ilan. So you're doing it with your hands, balance right and left behind. From here, half turn inside with your right, 3 and 4, and back, 6, 7 and 8. This part, only once. אז אנחנו נעשה את זה בעברית בגלל שזה קורה רק פעם אחת החלק השני. הוא מעין חלק מעבר, אבל הוא עדיין חלק בפני עצמו. שימו לב, צעדת חילוף בימין כתף ימין, ובשמאל בכיוון ההתקדמות פונים למרכז, סיבובים פשוטים ימינה ושמאלה, חזרה, 5, 6, 7, 8. אנחנו עושים עץ, אילן. אילן, הוא אומר לילד, תהיה כמו אילן, תהיה חזק, חצי סיבוב למרכז דרך כתף ימין, כפיפה לאחור, חוזרים 5, 6, 7, 8. כאן בעצם אנחנו מגברים את הקצב, לגשת החלק השלישי, it's going to be faster a little bit. The last part inside, with hands up, we turn, hop, right and left, and then back step 3 and 4. From here, 3 steps inside in pivot, and left, right, left, back to the center. From here, ילד שלי, ילד של אבא, up and cross and hug, left and right. From here we go outside, My steps, very simple, and then quarter, 10, 2, 3, and 4, open the circle, and then again inside. בואו נעשה את החלק השלישי פנימה, ידיים למעלה, אנחנו מדלגים בימין ושמאל. ימין, שמאל, ריבוע בימין, 3, 4, שלושה צעדים בימין למרכז, ציר, 5, 6, 7, 8. מכאן גב למרכז, שימו לב. פתח בימין, סיכול בשמאל, מחבקים ילד שלי, גם בשמאל וגם בימין. אנחנו יוצאים דרך כתף ימין, אחת לפנים ולאחור. סיבוב, 2, 3, 4, והכל מתחיל מההתחלה. Good luck, thank you very much. מוסיקה. ילד של אבא, על מה אתה חולם? מה בוער לך בלב? וכמה טוב שבאת, ביחד זה שלם. בעיניים שרואות הכל, אין שום דבר כואב. שנים זולגות כמו מים, ישר לשום מקום. לרוץ רחוק, להיות קרוב. יום הופך ללילה, ולילה שוב ליום. להחזיק חזק ולעולם לא לעזור, כי זמן לא עוצר, הוא עף נשרף מסך השן. היה לאילן, תפוס ירח שוט על ענן. וזה הזמן שלך לזרוח ולדעת ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל מחכה רק לך, ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך. עד סוף העולם אני לא עוזב אותך. ילד שלי, לך רק בדרך שלך. ילד
של אבא רואה בך אותי, את הילד שהייתי בעצמי, וכל מה שקורה לך מרגיש כאילו לי, ללמוד שוב מחדש מה אני ומי. קדימה והלאה הכל נמצא בך, וכל יום חדש הוא הבטחה. בעולם הזה יש צער כמו שיש שמחה, תן לאהבה שלך להוביל אותך. כי זמן לא עוצר, הוא אף נשרף מסך השן. היה לאילן, תפוס ירח שוט על ענן. זה הזמן שלך לזרוח ולדעת ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד